כן. משחק האופרה זה משחק שפול מורפי שיחק מול שני חובבנים בבית האופרה. אה, ב... אם אני לא טועה זה היה צרפת, אבל אני לא סגור על זה. והוא התחיל ככה, פול מורפי התחיל במסע E4, E4 כי זה כמובן משתלט על המרכז, ועוזר לפתח גם את הרץ בהמשך, גם את המלכה אם צריך להתקפות על F7, אוקיי. השחקן שמולו שיחק גם כן E5, פרש יוצא תוקף, וכאן נכנסנו לפתיחת פילדור. פתיחת פילדור נחשבת די שוויונית לשחור, כאילו, אבל מאוד פסיבית. לבן עומד כאן לבן עומד יותר טוב, ושחור אבל ברמות שלנו, ברמות כאילו של מתחילים, שחור דווקא מסתדר כאן הגנתית נחמד. אוקיי. ד' 4, מורפי פרץ את המרכז, ועכשיו שחור שיחק את הרץ ל-G4 כדי למדוע את הלקיחה של החייל. אם החייל יכה כאן, הוא מכה עם הרץ, ואז המלכה כאן תכה בחזרה, מה שלא מפסיד חייל. אבל אם הרץ לא היה יוצא, נגיד אם הרץ לא היה יוצא, והיה במקום זה עושה נגיד פרש, אז אחרי הכאה והכאה, אז היה החלפת מלכות, והמלך היה מאבד את ההצרחה. אם משהו לא ברור, תרגישו חופשי לעצור אותי, כן? כאילו, זה יכול להיות שאני קצת מהיר מדי. סליחה שקצת איחרתי, אבל חזרתי. אמרי, שלום. רגע, עדיין זה השם של איזה זום יוזר. טוב, שונה על זה. אז זה מגן מפני הלקיחה של החייל ב-E5. וכאן מורפי, אז מורפי היכה, כמובן שאם מכה, אז מחליפים מלכות, אז בגלל זה יהיה את המהלך ביניים של הכאת פרש, ומלכה תצטרך להכות כאן, נכון? וכאן אפשר לראות כאילו שלבן להוציא את המלכה, שחור עדיין לא הוציא שום כלי. ושאלה קצת ליותר המתחילים, להוציא את המלכה בהתחלה זה נחשב לא טוב, נכון? נכון. למה זה נחשב לא טוב להוציא את המלכה בהתחלה? כי אז פשוט יתקיפו אותה ואז תבזבז מהלכים על רק להבריח אותה. לא, פשוט מפתחים את הכלים על הזה. וזה סתם בזבוז טמפו. נכון, בדיוק, שניכם אמרתם את אותה תשובה. ברגע שאנחנו מוציאים את המלכה בהתחלה, הרבה פעמים אפשר לתקוף אותה, ואז נגיד, אם היינו מוציאים אותה ונגיד היה כאן פרש והיה לו רץ לבן כאן, אז עכשיו היה יכול לתקוף את המלכה, נכון? רגע שנייה. היי, תודה רבה לכם. תודה רבה. אני בדיוק בזום, אז אני סליחה שאני... כן. מתנצל, אני כאן בצבא, אני צריך גם לעשות דברים על הדרך. אוקיי. טוב. אז כן, להוציא את המלכה כמו מה השם שלך? עוד פעם, זה שכתוב אילן? מה השם שלך? ליאורה, נכון? כן. ליאורה. אוקיי, ליאורה ואימרי, שניכם אמרתם נכון, שלהוציא את המלכה מוקדם זה לא טוב, כי אז זה עוזר ליריב הרבה פעמים לפתח כלים, בתוך כדי שהוא תוקף את המלכה. אבל כאן אין שום כלי שיכול לתקוף את המלכה, אז המלכה להוציא כאן אותה זה בסדר גמור. ו... אוקיי, ועכשיו תור לבן, אנחנו רוצים להמשיך לשחק מהיר ולשחק חזק, אוקיי? אז עכשיו נתקוף את משבצת F7, איך נתקוף את משבצת F7? נלך עם הרץ ב-C4. עם הרץ ב-C4. נכון, עם הרץ, יפה.
נכון. אז אנחנו ממשיכים בתקיפה, משחקים מהר, לא נותנים ליריב ואז הוא לעשות עושה מהלכים, פרש F6. לא נותנים ליריב להתקיף אותנו, אנחנו רוצים, אנחנו ליזום את ההתקפה. ואז הוא עושה פרש F6. נכון, עכשיו הוא עושה פרש F6, חוסם את המט כאן, נכון? היה כאן איום של מט, הוא חסם את המט. ועכשיו, מסע מעניין, הזזנו את המלכה כבר פעם אחת, אז עכשיו נזיז אותה פעם שנייה, ואז יש כאן סוללה גם. ואנחנו תוקפים גם את F7 וגם את בית 7, נכון? כי אני אומרת לך, בית. סליחה. אז, איך אנחנו תוקפים את בית? נכון, גם את בית, גם את ו'. איך? לא הבנתי. אבל איך? בסוף עדיין נכון, משהו. הבנתי. את המלכה כאן תוקפת עכשיו וגם את זה וגם כאן. הבנתי. וזה גם אוקיי. סוללה, אז אם עכשיו נגיד הוא יותר התקפה, אז הוא יכול גם להגן לרץ. נכון, ואז גם המלך נכון, זה סוללה, באמת רץ ומלכה ביחד באותו אלכסון, עכשיו נקרא סוללה. אוקיי, אז יש איום העיקרי זה ב-F7, נכון? כי אם אנחנו נכנסים כאן הוא מאבד את ההצרחה, המלך. אז הוא הגן עם המלכה, זה מהלך לא כל כך מוצלח, כי הוא חוסם מעצמו את הרץ. בגלל שהוא חוסם גם את הרץ, המלך יהיה קשה לו להצריך לכאן. הצריכה לכאן עוד יהיה אפשרי, כן, רק אם צריך להזיז את אבל ה... גם את זה נשחק עכשיו מהר ונמנע את זה. אז עכשיו תור לבן, והייתי רוצה לשמוע נגיד מליעד, מה אתה חושב, מה היית משחק כאן? תור לבן. מלכה לוקחת בבית 7. יפה. אז מלכה בית 7 זה מהלך מפתה, אבל זה לא המהלך הנכון. לא טוב. זה לא המהלך הנכון. תגידו לי אם יש אזעקות אצלכם. אני ניסה כרגע... יש אזעקה אצלי. אבל אני בממ"ד, אז אני בסדר. בסדר, אז מי שצריך ללכת... יש לי אינטרנט טוב, אז האינטרנט שלי עדיין טוב. מי שצריך גם ללכת... רץ בית 5. אז רגע, אני אסביר לך ליד, כאילו, אני אסביר לך למה מלכה בית 7 זה לא טוב, כי מלכה בית 7 הורס את כל ההתקפה שבנית כבר, אתה רואה שהלבן הרבה יותר מפותח, נכון? בכלים ששחור מעכבים אותו מלהצריח. כל ההתקפה שבנית היא לא מוכנה אחרי שאתה לוקח כאן, כי עכשיו הוא יכול להחליף מלכות, מהלך הזה דואג להחליף מלכות, ושחור יוצא מזה, אמנם בחייל פחות, אבל הוא יוצא בסדר. אני כבר עשיתי. אנחנו משוגעים. עכשיו, אמא, עוד שקל. הוא ממשיך. אז זה באמת מי שצריך ללכת, שילך, אני נמצא באזור אחר, אז נמשיך... אני נמצא בממ"ד, אז אני בסדר. אה? אני נמצא בממ"ד, אז אני בסדר. ואני הרבה יותר רחוק מהממ"ד. כן, אתה באפריקה. כן, אכן. המשפחה שלי בממ"ד, אבל אני פה. אז כרגע אני חכה, אני לא רוצה שאחרים יפסידו את ההמשך. בבקשה שנייה. עשה? אוקיי. ליעד, אתה הצבעת הראשון, אז אני אתן לך. רץ לזין 5. יפה, נכון. רץ לזין 5, ממשיך את הריתוק, הוא עושה ריתוק על הפרש, ומכין אותנו להצלחה אולי אפילו גדולה אם נרצה, נכון? נכון. רץ לזין 5 זה מהלך מעולה. כי אנחנו רוצים, הנה, יש כאן טיפ מרב אומן יאסר סירואן, שהוא אומר, קורא לזה להביא את כל החבר'ה למסיבה, ככה הוא קורא לזה. להביא את כל החבר'ה למסיבה, bring all boys to the party, אז באמת לפני שאנחנו כאילו ממשיכים בעוד איומים, אנחנו רוצים לפתח את הכלים ולהגיע להצלחה. אוקיי, מהלך ממש לא מוצלח של השחור, זז לבית 5, וכאן כבר אנחנו יכולים לראות שיש לנו 1, 2, 3, 4 כלים, נכון? יש לנו 4 כלים מפותחים לעומת כמה כלים מפותחים של שחור.
1, 2. אז זהו. אוכלים זה כבר סימן בשבילנו שהמלך השחור הוא במרכז, המלך השחור במרכז, יש לנו 4 כלים לעומת 2 שלו בהגנה, זה סימן שאנחנו כבר יכולים להתחיל עם ההתקפות שלנו. אז מורפי כאן הכה את החייל עם הפרש, אחרי שהחייל הכה, הוא בעצם הקריב פרש, לקח 2 חיילים, ונותן שח. הפרש הזה לא יכל לחסום כי הוא מרותק, נכון? המלכה מן הסתם לא הייתה חוסמת כי זה מפסיד את המלכה. אם היה זז עם המלך, היינו עושים אפילו הצרחה עם תוך כדי שח, נכון? אז כן, יעד, אתה רוצה להגיד משהו? צריך לעשות פה הצרחה גדולה. הצלחה גדולה, נכון, כי זה באמת עכשיו כבר אנחנו ננצל את זה שיש את הריתוק על הפרש הזה, יש ריתוק כאן על הפרש הזה, אבל באמת הריתוק על הפרש הזה, ברגע שנעשה הצלחה, נוסיף עוד תוקף לכאן, נכון? אתה צריך. כן. יפה, אז הצלחה גדולה זה באמת המהלך. זה משחק האופרה של מורפי, המשחק הכי מפורסם של מורפי. של פול מורפי. אוקיי, אז הוספנו עוד תוקף עכשיו, וכמה מגנים? השאלה שלי עכשיו לאדם. אני רוצה שאלה לאדם. כמה מגנים יש על הפרש בדלת 7? על פרש שסימנתי בירוק. 2. כי המלכה והמלך והפרש מרותק בגלל שהרץ יפה, נכון. אז זה בדיוק מה שרציתי להגיד. כרגע מי שמגן על הפרש זה רק המלכה והמלך. הפרש הזה מרותק, אז הוא לא באמת מגן על הפרש כאן. יש לנו 2 התקפות, 2 מגנים, ואם אנחנו עכשיו מכים נגיד את הרץ, אם היה עכשיו תור שחור, נכון? אבל אם נגיד עכשיו היה תור לבן, והיינו מכים את הרץ עם הצריח, או את הפרש עם הצריח, או עם הרץ, אז בעצם הוא לא יכל היה להכות, היה מפסיד את המלכה. אני הייתי עושה אחרי המסע הזה עם השחורים או הצרחה גדולה או צריח D8. יפה, אז יפה, אוקיי. אז רגע, אז אני עכשיו אתן גם לאחרים. תודה אדם, אתה יכול לשתק בינתיים. באמת כמו שאדם אמר, אז יריב עשה צריח ל-D8, ועכשיו מורפי נותן כאן צריח. הצריח הזה יכול לבוא לקחת, מן הסתם לקח, אבל הוא עכשיו נכנס לריתוק מביאים שלנו. את הצריח האחר. נכנס לריתוק. אז מביאים את הצריח האחר. נכון, מביאים את הצריח, כן, עכשיו ואז הוא גם לא הצריח יכול האחר בא להביא להתקפה, וכאן אתם יכולים לראות ואז הוא גם לא יכול. כל הכלים של מורפי בהתקפה, לעומת, והמלך של השחור, גם במרכז, גם הרץ השחור, תוקע את הצריכה, בגלל שהשחור שיחק מהלך לא טוב, והביא את המלכה ל-E7, ובנוסף להכל, הצריח הזה גם כן לא במשחק, נכון? צריח בחטא 8, לא במשחק. וגם הצריח שנמצא ב-D7, הוא גם לא יכול לקחת את הצריח שנמצא ב-D1, בגלל שהוא מרותק, אז ואז זה יהיה מסע לא חוקי. נכון, הצריח ב-D7 מרותק. אוקיי. אז המלכה זזה רץ מכה את הצריח. נכון, אבל יד, כאילו, מי שפורץ אני רוצה בהרמת יד, בסדר? דוד, אתה אמרת, נכון? לא, זה... מי אמר את זה? אוקיי. לא יודע. אז רגע, אני הייתי רוצה גם מי שעוד לא השתתף, נגיד עומר, לנדרה, בסדר. אז אוקיי, באמת רץ מכה את הצריח, ואז אפשר עכשיו להכות עם הפרש, נכון? פרש מכה. וכאן, תאמינו או לא, יש כאן מה? לא להגיד. אבל ליאורה מצביעה, אבל ליאורה, פעם הבאה תשתמשי בכפתור של ההצבעה של הזום, כי אני לא רואה ככה שאת מצביעה. אין לי מושג איך מצביעים. ליאורה, אני רוצה שתגיד. אז מה המהלך, ליאורה?
מלכה ל-B8. מלכה ל-D8 את אומרת? ל-B8, כן. ל-B8, סליחה. מלכה ל-B8, כן, נכון, ואז הפרש מכה את המלכה. ואז מתי מצריח ב-D8. יפה מאוד. מתי מצריח כרץ מגן. כרץ מגן, נכון מאוד. אז באמת, הקרבת מלכה מבריקה, ומתי מצריח ב-D8. משחק יפהפה, לא? משחק יפה מאוד. לא מטעם איך שלא קוראים לו. גם מה? לא מטעם דיוק קרל. מי שזה לא יהיה. אפשר שאלה? כן, אדם, אתה יכול לשאול. אני חשבתי במסע מתי שעשינו ריתוק לצריח הלבן, אוי, לשחור, השחור. רגע, אני יכול לפתוח את ה... שנייה, אני אפתח את זה ב... יש לי את זה כאן, אני חושב. כן, מתי שעשינו ריתוק לצריח השחור. מה, כאן אתה מתכוון? כן, אז אני הייתי, אז אחרי שהמלכה עשתה E6, השחור, מתי שהמלכה של E6, כן, אוקיי. אז הייתי גם מחליף את איך קוראים לזה? את המלכות, מלכה אוכלת E6. מלכה, אוקיי. אתה רוצה להחליף את המלכות? מלכה E6. מלכה אוכלת E6, אבל אוקיי. אחר כך אוכלת הרגלי E6, אחר כך אוכלת רץ F6. לא את רץ אוכל הצריח. F6, אוקיי. ואז אוכל F6, ואז אוכל את הצריח עם הרץ, ואז... לא, נראה לי אם צריך... הצריח עם הרץ, אבל זה לא... לא עם הצריח, עם הרץ. לא, עם הצריח יותר טוב. עם הצריח יותר טוב, כי אז כשהשחור עושה איזשהו מהלך, במהלך הבא שלנו אנחנו עושים, כאילו חוץ משקית ב-H6, ואז כשאוכלים אותו, רגע, אני לא יכול לשמוע את כולכם, שנייה, אני רוצה... שהוא רצה לומר? מה אמרת דוד? בא להגיד שאחרי שאנחנו כבר אוכלים שם ב-D, עם הצריח אוכלים ב-D7. אחרי שאוכלים? כאילו זה טוב, אבל זה, אפשר לחשוב שאנחנו, אבל זה רק... זה לא מגיע למעט, נכון? כי עכשיו לא משנה לאן, עכשיו... כן. זהו, זה לא מעט. למה? נגיד, המהלך הכי טוב בשחור עכשיו זה נראה לי לתת שח ב-H6 עם הרץ, כדי שבמהלך הבא לא... כן, שח באמת ח6, ואז מלך... טוב, מלך... לא, נראה לי אפילו ל-D. ל-D, בסדר, יאללה, מלך ל-D אחד. ואז אפשר... כאילו זה לא מרוויח, אפשר לזכות ב... אם הוא לא ישחק מדויק, אפילו עכשיו המלך בורח. אפשר גם לעשות הצלחה. אתה רואה, זה חמק מזה. נכון ששחור כאן במצב ממש רע, כי יש לו שתי רגלים בודדים, שחור יש שני רגלים בודדים, ויש לו רגלים כפולים, המצב שלנו הרבה יותר לבן, אבל... זה מאבד את כל ההתקפה, כאן הגעת לסיום שהוא מוצלח, אדם, אבל איבדת את כל ההתקפה.